כולם אומרים שהם רוצים להגדיל את ההכנסות, אבל האמת שמה שצריך להגיד זה שאנחנו רוצים להגדיל את הרווחיות. אם אתם חושבים שעוד מודעה בפייסבוק, עוד קמפיין בגוגל יביאו לכם את זה, התשובה היא ממש לא שם. למעשה, יש 21 מחלקות בעסק שאם יש ביניהם זרימה נכונה, וכל מחלקה מבינה מה הפונקציות שיעזרו לה לבצע ולהגדיל את המחירות ולשפר את השיווק, כל העסק יגדל והרווחיות יגדל ביחד איתו. למעשה כשהעסק לא מסונכן כמו שצריך וכשכל מחלקה לא משרתת את המחלקה הבאה בצורה נכונה, ההכנסות נפגעות, השירות נפגע, לקוחות נוטשים, לקוחות לא ממשיכים, אין סיפורי הצלחה, אין הגדלות מחירה, אין שירות מהיר, הלקוח לא קונה את השירות הבא. למעשה כל עסק הוא אורגניזם אחד גדול שכולו צריך להיות מקוון למען שירות טוב לצורך הגדלת הכנסות ורווחיות. אם אתם רוצים לדעת איך לעשות את זה ואיך כל מחלקה וכל תפקיד, החל מהקבלה ועד הגבייה ועד השיווק והמחירות ועד המנקה בעסק שלכם, איך כל זה קשור למחירות ולהכנסות שלכם, בדיוק בשביל זה יש לנו את הסדנה הקרובה. אני רוצה לראות גם אתכם בסדנה, וזה בכלל לא משנה אם אתם עסק של בן אדם אחד או ארגון גדול מאוד, כי גם היום שלכם אמור להיות מחולק לחלקים. כל חלק שלא תעשו הוא חור בדלי שממנו בורחות לכם ההכנסות ולכן יורדים לכם הרווחים. אז בואו נפסיק עם התירוצים ונתחיל לבנות עסק כמו שצריך, כי הפתרון זה לא עוד כמה לידים, זה לדעת לבנות עסק נכון. אנחנו נתראה בסדנה ביום שלישי, אני הולך להעביר אותה משעה 9 עד שעה 4 ולקרוא לכם את הצורה כדי לבנות לכם את העסק הטוב ביותר. נתראה בסדנה.